שלא משנה אם אנחנו אומרים אלוהים או הקדוש ברוך הוא או אללה או God Almighty או בורא עולם, לכולנו יש אלוהים חוץ מלך. שר אחרי שר ופוליטיקאי אחרי פוליטיקאי שלא מבינים כלום מהחיים שלהם, איך לבנות מקום עבודה אחד במדינת ישראל. מי מכם מנהל את הכלכלה? מה אתם עושים? חבר'ה שגומרים את תל חי, את אורט בראודה, את מכללת אוהלו, ואין להם מקום עבודה ברמה כמו במרכז הארץ. חבר'ה, זאת הצגה? כל פעם שנפתחת חקירה, בכל פעם שהאדמה מתחילה לרעוד לכם מתחת לרגליים, אדוני ראש הממשלה, אתה מסכסך. איך כסף שר של הגנגסטר הגדול ביותר באירופה נכנס לחשבון הבנק של ראש הממשלה? אני רוצה להבין מאיפה הכספים האלה באים ולאן הם הולכים. וראש ממשלה שמקבל כסף מנוכל על פי הודעתו צחי הנגבי, שעורכי הדין שלו פתחו לנוכל הזה מימרן חברה בישראל, זה לא צחוק. הרי אותו מימרן הוא אשם שהלבין כספים והעביר אותם לישראל. אני רוצה לשאול אותך בבקשה, עסקת הספינות אדוני, חתמת עסקת ספינות עם ארגון וחברה שנקראת אבו דאבי מערבי, הביתה.